השם אלוקינו באהבה וברוצת שבת חודשך והנחילנו השם אלוקינו בוקר טוב, בוקר טוב לכולן, אני מקווה שרואים אותי, ששומעים אותי, תעשו לי כן עם הראש, יופי, תודה שרה. ברוכות הבאות, ברוכות השבות. אנחנו התחלנו בעצם שבוע שעבר, סדרה חדשה, סדרת שיעורים שקראנו לנועם שבת, שבעצם אמרנו שאנחנו פותחים כל פעם באיזושהי הלכה, וממנה אנחנו יוצאים קצת למחשבה שמאחורי ההלכה, והזמנתי אתכם להצטרף למסע יחד איתי. התחלנו שבוע שעבר בעצם בדיני כבוד ועונג שבת, שבעצם קשורים גם להכנה לפני שבת וגם לשבת עצמה. והיום אנחנו נגיע נקודה נוספת שקשורה להכנה לשבת. אני רק רואה שעוד ככה מצטרפות עוד כל הזמן, נחכה עוד שנייה. ככה רואה ב... אז אני לא יודעת אם יש פה חדשות שלא היו שבוע שעבר, שלא מכירות את זה, בגלל שזה ככה עוד שבועיים ניסיון, אמרו לי להציג את עצמי שוב, ולהסביר טיפה יותר מה אנחנו עושים. סליחה. אז אני בת שבע סמת. אני, חוץ מזה שאני מלמדת במתן, אני רמית ממגדל עוז, בבית המדרש לנשים, לבנות של שנה א'. חוץ מזה, נראה לי יש רעש מבחוץ, פתחתי את הדלת בשביל האינטרנט, אבל... אני סוגרת, יש לי רעש פה. הבטיחו לי שיש שקט, לא עבד להם. אז אני מקווה שהאינטרנט הזה ישרוד, השאלה היא שהדף מקורות גם, אני מקווה, לא יקרוס באמצע. אז זהו, אני נשואה לנועם, יש לנו 5 ילדים, ברוך השם, כולם פה שמחים ולומדים במקביל. ואני מאוד אוהבת סוף השבת, ולכן זו הבחירה שלי לצאת ככה לדרך. אני מתעסקת גם בהלכה, למדתי הלכה במתן, ואני מלמדת גם הלכה, וגם מחשבה. אז הנושא בעצם שבחרתי הוא איזשהו ניסיון לחבר קצת בין שני עולמות שלכאורה רגילים מאוד לנתק ביניהם,
עולם ההלכה הוא כביכול עולם מסוים, ועולם המחשבה הוא עולם אחר, ולא קרב זה אל זה, לכאורה. אבל כאילו זה שני סוגים סוגי אנשים שונים, איש ההלכה ואיש המחשבה. ובניסיון שלנו היום אנחנו בעצם מנסים כן קצת לחבר בין הדברים ולנסות לראות את עולם המחשבה מאחורי עולם ההלכה. אז זה ככה עוד הקדמה כללית. ובאמת שבוע שעבר פתחנו בהכנות לשבת מבחינת עונג שבת וכבוד שבת, ולמדנו את הדין הזה, אבל מסתבר שיש בשולחן ערוך עוד הרבה מדיני ערב שבת. כלומר, הלכות שבת לא נפתחות בשבת עצמה, אלא הלכות שבת נפתחות כבר ביום שישי, ואנחנו היום נראה שניים מדיני ערב שבת, ואני אומרת מראש שזה אולי מהדינים שאנחנו דווקא פחות בימינו מקפידים עליהם, ויש לנו על מי לסמוך, אבל בכל זאת הם הלכות שמופיעות בשולחן ערוך, וטוב לדעת אותם עם פחות את העיקרון שלהם. אני אגיד שיש אצלנו איזה מחלוקת בבית, נכון, יש שיר מי אוהב את השבת, כולם אוהבים את השבת, השאלה הגדולה היא מי אוהב את יום שישי, שזה נראה לי, העולם מתחלק לשניים, אלה שאוהבים גם את יום שישי, ואלה שלא אוהבים את יום שישי. זאת אומרת, אני אוהבת שבת, אבל תנו לי שבת בלי היום שישי הזה. וזה מחלוקת ארוכה אצלנו בבית, יש את הסונאים את יום שישי, שצריך לעבוד ולסדר ולנקות ולבשל וכל הלחץ. ואני מאלה שלמרות שזה לא שאני אוהבת לנקות ולבשל, כל השבוע זה לא מה שמעניין אותי, אבל יש משהו ביום שישי הזה, למרות שאני עובדת בו בעבודות הבית, שאני אוהבת בו. ולא יודעת, כשהכנתי את השיעור פתאום הבנתי למה, מאיפה זה בא. זה לא שהייתי רוצה שהשבת להיכנס לשבת בלי יום שישי. יש משהו ביום שישי הזה שמכניס לי את השבת אחרת. אז אני משתפת את הדף, אני מקווה שיש לכם אותו, שקיבלתם אותו בעוד דרכים. אני גם משתף אותו. פה, אבל אם הוא עלול להיעלם פתאום, אז או שבמשרד יגבו אותי, או שאתם תעזרו בדפים שלכם. בסדר? אפשר לצאת לדרך? יופי. אז בחרתי לפתוח בשתי הלכות, כאמור שהם אולי לא רלוונטיות כל כך לימינו, אולי פחות מקפידים עליהם בימינו, אבל יש בהם משהו עקרוני חשוב. וזה סימן ר' מ' ת', ממש, ממש, ממש הסימנים הראשונים של הלכות שבת. בעצם יש בהם שני נושאים, שלכאורה לא קשורים אחד לשני, אבל החלטתי להביא את שניהם. אז אני קוראת בשולחן ערוך, בסימן ר' מ' ת', בהלכות שבת, סעיף א'. אין הולכים בערב שבת יותר מג' פרסאות, כדי שיגיע לביתו בעוד היום גדול, ויוכל להכין צורכי סעודה לשבת, בין שהולך לבית אחרים, בין שהולך לביתו. מה זה ג' פרסאות? אגב, ג' פרסאות, זה מה שנקרא ארבע מילין, פרסה זה ארבע מילין, זה אומר ש וארבעה מילין זה כ-8,000 אמה, כ-4 קילומטר, זה כל ארבעה מילין, יוצא בקיצור שזה כמה קילומטרים, ג' פרסאות. נכון, עם כל מיל זה דרך ארוכה. אז לא הולכים בערב שבת יותר מגיעים לפרסאות, למה? והשולחן ערוך אומר, כדי שיגיע לביתו בעוד היום גדול, ויספיק להכין צורכי הסעודה. בסדר, הסבר פשוט, אורה. בין שהולך לבית אחרים, בין שהולך לביתו. ואני מילי, אלה הדברים, כשהוא ביישוב, במקום שיוכל להכין צורכי שבת. אבל אם הוא במקום שהוא שם, אי אפשר לו להכין צורכי שבת, אם הוא מרוחק ממלא, והוא נמצא באמצע היער, בטיול, במקום מרוחק, או שאינו מקום יישוב בטוח, מותר ללך אפילו כמה פרסאות. בסדר, אם אני תקועה באיזה מקום, ברור שמותר ללכת הרבה בשביל להגיע למקום שבת.
ועוד דבר שמתי מותר ללכת הרבה. אם שלח להודיעם שהוא הולך שם לשבת, מותר ללך כמה פרסאות בכל גב. תזכרו את זה, אנחנו עוד מעט נגיע לסוגיה, ואנחנו נראה מאיפה זה מגיע. אבל בעצם אומר השולחן ערוך, אם יודעים שאתה אמור להגיע, אתה יכול ללכת. בסדר? אני יכולה לנסוע רחוק לשבת, או ללכת רחוק, אם יודעים שאני מגיעה לשם. אז זה הלכה אחת, עוד מעט אנחנו ניכנס, נראה את המקור להלכה הזאת בגמרא. וההלכה השנייה שמופיעה פה בסימן ר' מלטת, סעיף ב', אסור לקבוע בערב שבת סעודה ומשתה שאינו רגיל בימי החול. בסדר, סתם ארוחות רגילות שאני רגילה לאכול בימות החול מותר לי, אבל סעודה מיוחדת שאני בדרך כלל לא קובעת, זה, יום שישי זה לא הזמן לקבוע. ואפילו סעודת אירוסין, אומר שולחן ערוך, אני אומרת, והערת אגב שעל זה יש דיון בין הפוסקים, האם סעודת אירוסין גם דוחים או לא דוחים, האם מותר או אסור, ואני אכניס עוד סימן שאלה שלגבי סעודת נישואים ביום שישי נכתבו, נשברו על זה קומוסים, אני לא נכנסת לנושא ההלכתי הזה, האם מותר לקבוע סעודת נישואים ביום שישי או לא, ביום שישי, או לא, לפני חצות, לא לפני חצות, מצד אחד זה מצווה ולכן לא דוחים את זה, מצד שני בכל זאת זה יום שישי, לא, לא נכנסת לזה, רק תדעו שיש על זה מחלוקת ארוכה, ויש על מי נסמוך מי שכן עושה חתונה ביום שישי, אבל זה לא, לא לפי כל השיטות. למה? אומר השולחן ערוך, אני חוזרת, מפני כבוד השבת. שייכנס לשבת כשהוא תאב לאכול, וכל היום בכלל האיסור. זה שיטת השולחן ערוך, שכל היום בכלל האיסור, עוד רגע תראי ברית, איבון, ממש זה המשפט הבא של הרימה, בסדר? אבל הסיבה פה של השולחן ערוך, זה בשביל להיכנס רעבים לשבת. אגה זה הערת הרימה, הוא סעודה שזמנה ערב שבת, אם זה הזמן, כגון ברית מילה, או פדיון הבן, מותר, כן, וכן המנהג פשוט, כן, יראה לי והמנהג פשוט. ברור שאם יש ברית או פדיון הבן ביום שישי, מצווה לעשות את זה ביום שישי, וגם לעשות סעודה. ואז השולחן ערוך ממשיך, ולאכול ולשתות בלי קביעות סעודה, אפילו סעודה שרגיל בה בחול, כל היום מותר להתחיל מן הדין, אבל מצווה להימנע מלקבוע סעודה שנהוג בה בחול מתת שעות ולמעלה. כלומר, אחר הצהריים גם, אחר הצהריים גם תת שעות, גם סעודה שאתה רגיל לה, וכל יום אני אוכלת בארבע אחרי צהריים שניצל, אז לא לקבוע סעודה כזאת ביום שישי אחר הצהריים. בסדר? אז אלה שתי ההלכות העקרוניות האלה, שאנחנו עוד רגע נראה האם הם רלוונטיים, מה רלוונטיים מהם באמת לימינו, אבל הלכה אחת שאסור ללכת ביום שישי דרך מאוד ארוכה, והסיבה היא, טוב, עוד שנייה אולי נדקדק קצת בסיבה, אבל זה קשור לצורכי שבת, שיהיה לך אוכל, וההלכה השנייה זה באמת לא לקבוע סעודה, לא סעודה שלא רגיל בה ביום שישי, לא סעודת ברית, לא סעודת פדיון, ואמרתי ששאלת סעודת נישואים היא במחלוקת הפוסקים, ויש מי שמתיר, כי זה באמת גם מצווה. אבל סתם ככה, סעודות גדולות, ההלכה אומרת לא לקבוע ביום שישי, יש דיון על זה שבשישי בבוקר, ביום ארוך, אולי מותר. יותר קל, אבל מתשע שעות ומעלה, משתדלים להימנע מלקבוע סעודה. כלומר, לא לקבוע אחר הצהריים. בסדר, אז אלה שני הנושאים האלה, ובואו נלך טיפה רק, נבין, אולי נחזור לשאלת הפרסאות, ונראה רק את המקור בסוגיה, ונבין מאיפה מה המקור הדין הזה. אז הגמרא במסכת סוכה, דווקא, אומרת ככה, אמר איבו, משום רבי אלעזר בר צדוק, אתם רואות, מסכת סוכה, דף מנדלד, עמוד ב', אל יהלך אדם בערבי שבתות יותר מגימל פרסאות. בסדר, זה הדין. עכשיו יש דיון, הרבה פעמים הגמרא דנה במקרה הזה, בדין הזה, על איזה מקרה מדובר, על מתי הוא אמר את זה. אז אמר רב כהנא, רב כהנא אומר, לא אמרן אלא לביתי, אבל לאושפיזי, עמי דנקית סמיך. אני אסביר רגע מילולית, ועוד רגע נראה גם את רשי. אומר רב כהנא, כל הדין הזה, לא ללכת שלוש פרסאות, זה לבית שלך, לא ללכת שלוש פרסאות. אבל כשאתה אורח,
ודאי אתה נושא איתך על מה שבידו נשמח, כלומר אתה סומך על האוכל שיש לך, ולכן מותר לך לצעוד. כלומר, מה רב כאן החושש? שאדם בלי אוכל. ואז, אולי נראה את זה ברשי, תראו עוד שנייה נחזור לגמרא, תראו ברשי, רשי אומר, אלא לביתי, שהולך לביתו, מה הבעיה? כאילו למה דווקא לבית שלך אסור ללכת ג' פרסאות, שהולך לביתו והם אינם יודעים שיבוא היום, ואין מכינים לצורכו והוא כועס עליהם. כלומר, דווקא כשאני הולך הביתה, חוזר הביתה, אז אני סומך על זה שבבית יש אוכל, והם לא ידעו ולא הכינו לי, ואז יש איזשהו כעס מאוד מאוד גדול, או אולי בעיה של בישול ברגע האחרון לשבת. אבל כשאני האורח, אני איזה נבד, אז יש לי תמיד אוכל איתי, אני לא סומך על המערכים, ולכן לפי רב כהנא מותר, אם אתה אורח, מותר לך ללכת ג' כפרסאות. כלומר, החשש של רב כהנא, זה שלא יהיה לו אוכל, וזה ייצור איזו עוגמת נפש, נכון? זה מה שרשי אומר בשורה הבאה, אבל לאוש פיזי, כשאתה מתארח, הם הידנקת סמיך, אינו סומך על בני הבית, ונושא עמו סעודתו מעל מה שבידו נשמח, כלומר מותר לי לנסוע לפי רב כהנא הדרך מאוד מאוד ארוכה, אם יש לי צידנית בבגז', בסדר? אם אני מסתובבת עם זה, אם אין לי בעיית אוכל, מותר לי לצעוד דרך ארוכה. אז זה שיטת רב כהנא, אבל הגמרא, ואיקא דאמרי, איקא דאמרי הכוונה יש אומרים, כלומר, יש לנו שתי גרסאות בשיטת רב כהנא, מה רב כהנא אמר, ממש מילה אחת יכולה לשנות את כל המשמעות, ואיקא דאמרי, יש אומרים, שאמר רב כהנא לא נצרכה, לא נאמרה המשפט הזה, אפילו לביתו. כלומר, זה שלא אל יעלך אדם בהרבה שבתות יותר מג' פרסאות, זה אפילו לביתו. ואומר רב כהנא, לפי הגרסה הזאת, בדידי אהבה עובדה, לי היה מקרה כזה, ואפילו קסה דארסנה לא אשכחי. היה לי מקרה כזה, ולא היה לי אפילו קסה דארסנה, זה מושג שהזכרנו גם בשבוע שעבר, זה דגים מועטים, זה כאילו, הייתי אומרת קופסת שימורים של טונה בימינו, כאילו, זה האוכל המינימלי כזה של שבת, לא מצאתי. כלומר, אומר רב כהנא שאפילו, אפילו כשאתה הולך הביתה שלך, לפעמים אתה מגיע ברגע האחרון, ומה שיש זה, אפילו קופסת טונה לא מצאתי לאכול לשבת. טוב, אז החשש, ואז יוצא מחלוקת, והנה, אפשר לראות את זה פה ברשי, אבל לביתו, במה שמוצא עם מעט עם רב שלו, אף על פי כן לא יעלך. לפי הגרסה השנייה ברב כהנא. וכל שכן לאושפיזי שלא ימצא כלום. אם אני מתארחת, ברור שלא יהיה לי שום אוכל, אבל גם אם אני הולכת לבית שלי, לא בטוח שם קרר מלא אוכל. בסדר? אז הסוגיה, המקור לזה, ללא ללכת שלוש פרסאות, זה שהחשש שאני אגיע בעוד היום קצר, ולא יהיה לי מה, לא יהיה אוכל בבית. עכשיו, בוא נחשוב רגע, מה יכולה להיות סיבה נוספת למה לא ללכת דרך ארוכה בשבת? אולי פשוטה יותר, כאילו אם הייתי שואלת אתכם לפני שהייתם רואות את הסוגיה, אז הייתם עונות משהו אחר. בוא נראה את זה במשנה. להיתקע בדרכים. להיתקע בדרך, בדיוק. הסיבה שאני לא אסע דרך ארוכה בשבת, או לא אסע ברגע האחרון, החשש של להיתקע, נכון? זה מאוד מעניין שהסוגיה, לא על זה היא מדברת, אלא היא מדברת, החשש אולי לי להגיע ברגע האחרון, אבל חשש באמת שלא יהיה לי אוכל לשבת. אבל מה שאיוון אמרה עכשיו, לכן הבאתי את המשנה הברורה, שלכאורה להלכה, ההסבר של, שראינו עכשיו בגמרא, אולי הוא לא כל כך רלוונטי, כי אני יכולה לצלצל ולהגיד, אלו, אני בדרך, תכינו לי, תשימו עוד גזר במרק, נכון? אני באה לשבת. ובכל זאת אולי יש סיבה אחרת כן להקפיד על הדין הזה. אז זה מה שהמשנה ברורה אומר. המשנה ברורה, רבי ישראל מאיר הכהן מרדין, בעל החפץ חיים, הוא אומר ככה, מי שהולך לביתו, ואף שהוא מכוון שבביתו יהיה לו יותר עונג שבת, אפילו הוא אומר, וואלה, פה בפנימייה,
אין לי עונג שבת, אני אלך הביתה, אני אפתיע אותם, אני אשמח, יהיה לי שם עונג שבת יותר גבוה, מכל מקום, אסור, שמה לא ידעו כלל מביאתו, ולא הכינו בשבילו. בסדר? החשש שראינו בסוגיה, זה שלא יודעים שהוא מגיע, ולא יכינו בשבילו. ולכן הדיון, אם יש לו אוכל על הגב, או אין לו אוכל על הגב. אבל אז אומר המשנה ברורה, או במדינות אלו, אנחנו בימינו, אומר, בסדר? הוא נפטר בתחילת המאה ה-20, בפולין, ממש תחילת המאה ה-20, ובמדינות אלה רוב בני האדם מכינים צורכי שבת ברווח, ולכן אין נזרים בזה כלל. בסדר? אומר המשנה ברורה, בואו לא נהיה קטנונים. גם אם בן אדם יפתיע אותי ויגיע פתאום, יהיה לי מספיק מרק ומספיק אוף וצ'ונית גם לאורח הזה. זה לא סיבה לאסור את זה. ולכן אין נזהרים בזה כלל, בין שהולך לביתו או להתארח בבית אחרים. בסדר? אז הוא מביא קודם כל, אז מי שלא מקפיד על זה, אז יש לה על מי לסמוך, בשם המגן אברהם, המשנה ברורה אומרת שבימינו, לא צריך לדאוג, אפשר להודיע שאני באה, וגם שאני מתארחת, מגיעה בהפתעה, שחררו אותי פתאום, והגעתי, החייל השתחרר ברגע האחרון, והגיע הביתה, יהיה לו מספיק אוכל, אין מה לדאוג. ובהרבה אחרונים ראיתי, שכתבו שמכל מקום צריך להיזהר לכתחילה, בסדר, בדיעבד אתה נתקע, אתה נתקע, אבל לכתחילה שלא ילך או ייסע עד סמוך לערב, מפני שכמה פעמים נכשלים על ידי זה, ובאים לידי חילול שבת, כי בעל אושפיזה מהריח, או אפילו בביתו כשבא סמוך לשבת, מוסיפים לבשל בשבילו ומחללים שבת. הוא אומר, בכל זאת יש אחרונים שאומרים, אל תגיע ברגע האחרון, כי פתאום ברגע האחרון יגידו, וואו, מגיעים אורחים, אז נכניס מהר עוד עוגה לתנור, וחס וחלילה נכשלתי באיסור שבת. לכן, אתה מפתיע מישהו, תגיע לפני הזמן. ומי כמונו כמערכות, סבבה, אני אומרת, יבואו כמה שרוצים, רק תגידו שאתם באים, נכון? כאילו, מספיק מוקדם שאני אערך נכון. ואז הוא מוסיף עוד משהו, וגם כמה פעמים יערה, דלא יגיע למלון ולביתו מבעוד יום, וזה מה שאיבון אמרה, עד שחשיכה ממש, וכמה חילול שבת יש בהוצאה והכנסה ויציאה מחוץ לתחום ושביטת בהמתו, ולכן כל זה ישים האדם לליבו וימהר לשבות אפילו בכפר, ולא יסיתנו היצר, וזה היצר נראה לי הגדול של כולנו, שרלוונטי לימינו, לומר עוד היום גדול והדרך טוב. אין פקקים, תוך שעה אני מגיעה להורים. וזה המשנה ברורה מסיים. הוא אומר, נכון, בימינו מעיקר הדין לא צריך להקפיד על ג' פרסאות, כי אנשים מכינים יותר מזה, או מעיקר הדין לא צריך, מספיק שרק תגיע קצת קודם, כדי שחלילה לא יכניסו עוד עוגה לתנור לכבודך על חשבון ויחללו שבת, אבל כן צריך להקפיד, לא לקחת טווח ביטחון, נכון? וזה באמת גם פוסקי זמננו אומרים, לא להגיד, ואיזה יצר זה, להגיד, נכון, איך הוא אומר, לא יסיתנו היצר לומר עוד היום גדול. חשבתי על זה שהיום זה, מחר זה היום שישי הקצר הראשון של החורף, נכון? ופתאום זה מלחיץ, נכון? צריך להתרגל מחדש, איך מסתדרים. ומי שצריכה לנסוע ביום שישי כזה, אז צריך לקחת את זה בחשבון, זה כבר לא שאפשר לצאת ברגע האחרון. וזה תמיד שאלה, אני לא אוהבת להגיע להורים או לחמי וחמותי מוקדם מדי, אבל להגיע ברגע האחרון, באמת לצערנו הרב, גם אם הדרך אמורה להיות קצרה, תמיד עלול להיות מצב של חס וחלילה, תאונה, פקק, עיכוב כלשהו, פנצ'ר, איזשהו עיכוב בדרך, ובאמת זה יכול להיות בעייתי. אומר המשנה ברורה, זה אנחנו לוקחים מהדין הזה, בסדר? לא צריך להקפיד על ג' פרסאות דווקא, אבל כן, לא להגיע ברגע האחרון לשבת. שתי הלכות האלה, רגע, אז זה ההלכה של ההליכה בשבת, ונגיד עוד מילה הלכתית גם על הדין הזה של הסעודה. אמרתי, אני לא נכנסת לכל הדיונים לגבי איזה סוגי סעודה ועד איזה שעה מותר, אבל נדברת על העיקרון הזה של למה לא לאכול סעודה גדולה ביום שישי בצהריים. אז באמת, דין אחד, זה הסבר הגדול, שראינו בשולחן ערוך, זה שיהיה תאב לאוכל של שבת, שיהיה רעב לשבת. הבאתי פה מהרב מלמד סיכום כזה, של שתי שורות,
של הרבה הרבה משיטות האחרונים, על עוד סיבות לדין הזה. אז זה ממש, במקום להביא לכם גם את הפרי מגדים וגם את המגן אברהם, כדי שנגיע גם לתוכן, אז אני מביאה ככה סיכום של הרב אליעזר מלמד, מהספר פניני ההלכה שלו, בפרק ב' בהלכות שבת, שאם יאכל סעודה גדולה ביום שישי, לא יהיה לו תאבון לסעודת ליל שבת, זה ההסבר של השולחן ערוך שראינו, ועוד, הוא מוסיף, שיש בזה פגיעה בכבוד השבת, שהוא משווה את כבוד השבת לכבוד ימי החולה. בסדר, שכאילו אם ביום שישי הוא עושה כזה סעודה גדולה, אז אחר כך סעודת שבת, נו, היא לא כזאת מכובדת. כאילו ביום שישי אכלנו יותר חגיגי, זה ההסבר של הפרי מגדים, ועוד, והסבר נוסף, שיש לחוש שהעיסוק בסעודה הגדולה יפריע להכנות לקראת שבת. וזה ההסבר של המגן אברהם. המגן אברהם אומר, זה לא רק כדי שלא תהיה רעב, כי באמת יש ימי שישי ארוכים, צמחי על הקיבה של המתבגר, הוא יצליח לאכול גם שניצל ב4 וגם אוף ב7. אומר המגן אברהם, לא, העיסוק, אתה עושה אירוע גדול, אתה מארח מלא אורחים, אתה עסוק בלבשל ליום שישי, ולארח את כל האורחים ביום שישי, אתה תפספס את ההכנות לשבת. כל מה שראינו עכשיו, הם בעצם עוד מדיני יום שישי. כלומר, אם מדיני יום שישי שראינו קצת שבוע שעבר, זה להכין לשבת, אנחנו אולי העשה של יום שישי, מה שראינו היום זה קצת הלא תעשה של יום שישי. כלומר, לא, חזל מנבדים אותנו לא רק להכין ביום שישי את צורכי שבת, אלא גם להימנע מדברים שעלולים לגרום לי לא להכין את יום שישי, לא להכין את השבת, או לא להכין ביום שישי. והרעיון הזה, הנושא הזה של יום שישי, אני חשבתי שבאמת ראוי להקדיש לו שיעור בפני עצמי. כי העניין הוא לא רק העונג שבת שיהיה לי וכבוד השבת, אלא קורה משהו, וזה מה שאני באה להראות, קורה משהו ביום שישי הזה. כלומר, היום שישי הוא סוג של איזה תוספת לשבת, סוג של איזושהי הכנה לשבת, ואנחנו נראה עוד מעט שההכנה היא הכנה גם מהותית. המשפט המפורסם במסכת עבודה זרה, מי שטרח בערב שבת יאכל בשבת, ומי שלא טרח בערב שבת מייחן יאכל בשבת. יש למשפט הזה רובד בסיסי, פשוט, שהרובד הזה הוא רובד שבעצם אומר, טכנית, נכון? אכלת, בישלת, אכלת, לא בישלת, לא אכלת, לא יהיה לך מה לאכול. אבל אנחנו נראה שהמשפט הזה משמש הרבה הרבה גם להגיד משהו, כללי יותר או מהותי יותר על מה ההשפעה של הכנה. אז בואו נצא קצת למקורות מחשבתיים, אבל בעצם נגיד עוד משהו. בשביל להגיע למקורות המחשבתיים, אנחנו צריכים לחזור אחורה לתורה. המפגש הראשון שלנו, המפגש הראשון שלנו עם שבת בתורה זה בבריאת העולם. נכון, אנחנו נדבר על זה, נפגוש את זה, כשנדבר על הלכות שבת, והקדוש ברוך הוא, נכון, שבת מכל מלאכתו, וקידש את יום השבת, וברך את יום השבת, אנחנו נגיע עוד לפסוקים האלה, באמת של ספר בראשית. ואז אנחנו לא שומעים על השבת, כלום, כל ספר בראשית, ויציאת, ותחילת ספר שמות, ואז אנחנו מגיעים לפרשת בשלח, ואנחנו פוגשים שוב את השבת. אבל הפעם השבת היא לא רק שבת של אלוקים, היא שבת של האדם. ובעצם אנחנו נראה שהרבה הרבה הרבה מהלכות יום שישי נלמדות מהפרשייה הזאת. יש עוד הלכות שבת שנלמדות מהפרשייה הזאת, פרשיית המן בפרשת בשלח, אבל יש הרבה מהעקרונות של הכנה לשבת, של דיני יום השישי ולא דיני שבת עצמה, נלמדות מהפרשה הזאת, היא פרשיית המן. פרשייה מאוד ארוכה. בשמות את זין, פרשת בשלח. אני לא הבאתי את כולה, ויש המון רבדים לעסוק בה, אבל אי אפשר לא לראות את הפרשייה, אז ככה חתכתי קצת, אבל הבאתי כמה פסוקים שחשובים מענייננו. רגע, לא ראינו את הגמרא לפני כן. הגמרא בשבת, דף קופי זין, שאולי היא מה שמובילה אותנו לפסוקים האלה, אומרת ככה, אמר רב חיסדא,
לעולם ישכים אדם להוצאת שבת, שנאמר, והיה ביום השישי, והכינו את אשר יביאו, לאלתר. הגמרא מסבירה, לאלתר הכוונה מיד. כלומר, יש עניין משמעותי ביום שישי, לקום מוקדם להכין את השבת. בסדר? וזה מאיפה לומדים? מפסוק מאוד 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 חשוב לענייננו, מפרשת ושלח, שאומר, והכינו את אשר תביאו. והכינו את אשר יביאו. אז בואו נקרא קצת באיזה הקשר הפסוק הזה מופיע. אז באמת, אחרי פרשת ושלח, עם ישראל עבר את הניסים הגדולים של, של יציאת מצרים, ונמצא בבעיית רעב במדבר, ומקטר ומתלונן, ואז הקדוש ברוך הוא אומר בפסוק ד', שמות את זין, פסוק ד', ויאמר השם אל משה, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים, ויצא העם ולקטו דבר יום ביומו, סליחה, למען אנסינו, הילך בתורתי עם לו. והיה ביום השישי, והכינו את אשר יביאו, והיה משנה על אשר ילקטו יום ביום. אז זה קודם כל הציווי, אמרנו, זה המפגש הראשון של העם ישראל עם השבת, וכבר בציווי אנחנו רואים שמה יש פה? הכנה לשבת. והיה ביום השישי, והכינו, המילה הכנה כבר מופיעה בציווי על מה שיהיה בסיפור המן. והכינו את אשר יביאו, ואז והיה משנה, נכון? אשר ילקטו יום יום. דילגתי, בסדר? מדלגת הרבה פסוקים, ואז זה מתחיל, וידבר השם למשה לאמור, שמעתי את תלונות בני ישראל, דבר אליהם לאמור, בין הארבעים תאכלו בשר, בבוקר תשבעו לחם, וידעתם כי אני השם אלוקיכם. ויהי בערב, ותעל על הסלע, ותכס את המחנה, ובבוקר הייתה שכבת הטל סביב למחנה. ותעל שכבת הטל, והנה על פני המדבר דק מחוספס, דק הכפור על הארץ. ויראו בני ישראל, ויאמרו איש אל אחיו, מן הוא? כי לא ידעו מה הוא. ויאמר משה עליהם, הוא הלחם אשר נתן השם לכם לאוכלה. זה הלחם שאתם אמורים לאכול. זה הדבר אשר ציווה השם. על זה דיברנו קודם. לקטו ממנו איש לפי אוכלו, אומר לגולגולת מספר נפשותיכם, איש לאשר באוהלו תיקחו. ואני מדלגת, ואז מה קורה בפועל ביום השישי? ויהי ביום השישי, לקטו לחם משנה, שני האומר על האחד. ויבואו כל נשיאי העדה ויגידו למשה, ויאמר עליהם, הוא אשר דיבר השם. שבתון, שבת קודש להשם מחר. את אשר תופו, איפו, ואת אשר תבשלו, בשלו. ואת כל העודף, אני אלכו לכם למשמרת, עד הבוקר. תכינו, כן, נכון, עכשיו יש מנה כפולה. תעשו עם זה, לקראת שבת, ותשמרו את זה. והניחו אותו עד הבוקר כאשר ציווה משה, ולא הבאיש, זה הנס, שלמרות שזה נשאר בלי מקרר, זה לא התקלקל, ורימה לא הייתה בו, ויאמר משה, אכלו היום, כי שבת היום, היום להשם. היום לא תמצאו בשדה, ששת ימים תלקטו, ויום השביעי שבת לא יהיה בו. וביום השביעי יצאו המן מן העם ללקוט, ולא מצאו. ויאמר השם אל משה, עד אנה מאנתם לשמור מצוותיי ותורותיי? אמרתי לכם שלא יהיה. נכון? אמרתי לכם, אז מה אתם נשאר, יצאתם שוב לחפש? ראו כי השם נתן, וזו מילת מפתח נורא חשובה פה פרשייה, לכם, לכם את השבת, נכון? זה מאוד מעניין, כי בפסוק כף ד' שבת היום להשם, בטח בספר בראשית, אתם מכירים את סיפור הבריאה, שבת היא של השם, זה השבת שנח ביום, זה השם שנח ביום השביעי, פתאום בפסוק כף ט' בסוף הפרשייה יש פה ראו, כי השם נתן לכם השבת, גם אתם, לא יוצאים ללקוט בשבת, לא רק השם לא מוריד את המן, גם אתם, על כן, וזה פסוק חשוב לענייננו, נותן לכם ביום השישי לחם יומיים. שבו איש תחתיו, על יצא איש ממקומו ביום השביעי, ושבטו העם ביום השביעי, ויקראו בית ישראל את שמו מן, והוא כזר הגד לבן ותעמוק את הפתית ליבש. אז סיפור של יום שישי, חוזר פה כמה פעמים, גם בפסוק ה', בציווי הראשון, והיה ביום השישי והכינו את אשר יביאו, וגם בפסוק כ"ב. רואים את הפסוקים? והיה ביום השישי, לקטו לחם משנה, שנייה אומר, הציווי על שבת, הציווי הראשון בתורה על שבת, לעם ישראל, בסדר? לא התיאור האלוקי של מה שקורה בבריאה, הוא גם ציווי על יום שישי.
המצווה שלנו מתחילה ביום שישי בבוקר. גם בעיקרון והיה ביום השישי, גם בפסוק ה', גם בפסוק כ"ב, והיא ביום השישי. יש לכם מה לעשות ביום השישי. תופו, תבשלו, תניחו למשמרת, למחרת, אבל המשימה שלכם מתי היא ביום שישי. בשבת מה שאתם צריכים זה לא לעשות. ביום שישי אתם צריכים לעשות. המצוות עשה של שבת נפתחת בעצם ביום שישי. עכשיו עוד נקודה מעניינת שרואים בפסוקים האלה. בעצם השבת שלכם במדבר תלויה ביום שישי שלכם. ללא יום שישי אין לכם גם שבת. אולי זה מה שאמרנו, מי שיוכל, מי שלא תרח בערב שבת, מה יוכל בשבת? אין לכם שבת לולא היום שישי, ולכן גם בציווי, בפעמיים, משה אומר, והיה ביום שישי והכינו את אשר יבואו, והיה ביום שישי לקטו לכם משני שני העומר. הכפילות הזאת ביום שישי היא היא ההכנה הנכונה לשבת. תראו שוב בפסוק כ"ט, ראו כי השם נתן לכם השבת. על כן הוא נותן לכם ביום השישי לכם יומיים. זה פסוק מאוד מעניין. איך השבת הופכת להיות שלכם, נכון? עד הפסוק הזה אמרנו, השבת היא לא, היא לא ברור להם, של מי, נכון? בסדר? של מי השבת הזאת? מה התפקיד שלנו בשבת הזאת? ראו כי השם נתן לכם השבת, על כן הוא נותן לכם ביום השישי לכם יומיים. בשביל, אני אגיד את הפסוק הזה ככה, בשביל שתוכלו שהשבת יהיה שלכם גם, ולא רק של אלוקים, אתם צריכים לראות שהשם נותן לכם ביום השישי לכם יומיים. כלומר, השבת היא שלכם. במה זה מתבטא? בזה שיש לכם את יום שישי. אני טיפה רוצה להסביר את זה, ואז נרוץ הלאה. בעצם, בזה שיש, למה בזה שיש לי את יום שישי, ויש לי איזה שפע ביום שישי, יש לי שבת שלי. אני חושבת, אני רוצה להציע ש... שבת באופן פשוט היא הימנעות. השבת של אלוקים זה שבת שהקדוש ברוך הוא לא ברא את העולם. החשש האנושי זה שבשבת יפסיק להיות שפע אלוקי. אומר משה רבנו, השבת היא שלכם, ובשביל להימנע ממנה, אתם צריכים לקבל את השפע ואת הברכה של יום שישי. בסדר? זה מובן? כי בעצם בשבת יש הימנעות, יש עצירה, יש חוסר כביכול, נכון? לא יהיה לי כלום. לא יהיה לי ברכה ולא יהיה לי עונג שבת ולא יהיה לי שום דבר סתם בשבת, כי אני לא יכולה אפילו ללכת לקטוף לי פרי מהעץ. אני לא יכולה לעשות כלום. יש איזו קבילות בשבת, קדושה מלשון הימנעות. נכון? קצת דיברנו שבוע שעבר על הכתות שסברו ששבת זה יום תענית, נכון? זה יום, זה מאוד הגיוני, אם אסור לך לעשות שום דבר, אז אולי אתה אמור להיות בתענית, כי אתה גם לא יכול ללכת לקטוף תגווניות מהגינה, אין לך שום דבר. בשביל שהשבת תהיה שבת שלכם, שבת מבורכת, אתם חייבים בעצם לקבל את השפע של יום שישי. והשפע, ובמדבר זה היה מאוד בולט, כי הסופרים של המדבר, המן, קיים רק ביום שישי. הכל חסום, סגור בשבת. ולכן השפע של שבת הוא מתגלה דווקא ביום שישי. בסדר? וזה מה שמשה רבנו כל כך חשוב לו ללמד את עם ישראל בסיפור המן. השבת היא שלכם, האפשרות שלכם גם לנוח בשבת, להימנע, לא לצאת, ללקוט, תלויה בזה שהכינו את אשר יביאו, כלומר שתלקטו מנה כפולה ביום שישי. מה זה הלחם משנה הזה? אז אנחנו, ההסבר המוכר הפשוט, בסדר? רש"י על פסוק כ"ב, נכון? והיא ביום השישי לקטו לחם משנה. מה פירוש המילה משנה? רש"י אומר, כשמדדו את לקיטתם באוהליהם, מצאו כפליים שני העומר לאחד. כמות כפולה, נכון, אנחנו אומרים לחם משנה, אנחנו נדבר עוד על מצוות לחם משנה, הלחם משנה שיש לנו בשבת הוא כפול. אז כנראה ההסבר הפשוט, והראשון ברש"י, זה הפשט, שהמנה הייתה כפולה ביום שישי. אבל רש"י מביא גם מדרש אגדה,
מוכר, מדרש אגדה, לחם משנה, לשון משונה. אותו היום נשתנה, נשבח ברחוב את העם. האוכל של יום שישי היה טוב יותר, טעים יותר ושונה. לא כמות כפולה, כמו ההסבר הפשוט, אלא מיוחד. זה הברכה של יום שישי. כביכול מהפרשייה הזאת יוצא שמתי הברכה? מתי השפע האלוקי שאנחנו מקבלים? הברכה הגשמית דווקא ביום שישי. אז מה יהיה בשבת? בסדר? הריח הטרי של המאפייה מגיע כבר ביום שישי. יש משהו ביום שישי שזה השפע האלוקי מתגלה. אנחנו רגילים כאילו להפחית מיום שישי ולדבר בשבח השפע של שבת, אבל ממש רואים פסוקים. בשבת לא היה כלום בחוץ. השפע, הריח הטוב, המנות, הכמות הכפולה, תדמיינו את עם ישראל במן, וואו, יום שישי זה החגיגה. בסדר? זה, אני אומרת, בעולם שלנו אני מקבילה את זה לריח הטוב, שמגיע מהבישולים של יום שישי, או מהקנייה, מהלחם שמגיע, החלה שמגיעה מהמאפייה. יש משהו שדווקא הברכה מגיעה ביום שישי, והברכה הזאת מאפשרת, ראו כי השם נותן לכם השבת, על כן הוא נותן לכם ביום השישי לחם יומיים. בשביל שתוכלו לעשות שבת, יש שפע שמגיע כבר ביום שישי. הפרי צדיק לוקח את הרעיון הזה, הפרי צדיק זה רב צדוק הכהן מלובלין, חי, נפטר ב-1900, נולד ב-1823, הוא כותב הרבה, הרבה ספרים חשובים בעולם החסידות, הפילוסופיה החסידית, והוא שואל ככה על הפסוקים האלה. שאלה מעניינת, ומפה בעצם אנחנו גולשים להכנה הרוחנית של יום שישי. אומר הפרי צדיק ככה, וכן הפירוש במה שנאמר והיה ביום השישי והכינו את אשר יביאו, דייקשה. קשה, דאבה לילה מימר, היה אמור לומר, והיה ביום השישי, והיה משנה, ואז, והכינו את אשר יביאו. תסתכלו על פסוק ה', נכון? פסוק ה', בוא נראה רגע בפסוקים את הקושייה, והיה ביום השישי, והכינו, התלמיות. סליחה רבה. אוקיי. סליחה, היה לי ברור שהשתקתי את כל ההתראות, וכנראה את הצלצול לא השתקתי. אומר הפסוק בפסוק A, והיה ביום השישי, והכינו את אשר יביאו, והיה משנה. אומר הרב צדוק, היה צריך לומר, והיה ביום השישי, והיה משנה, ואז והכינו את אשר יביאו, נכון? יום שישי, יש לנו מנה כפולה, כמו שראינו אחר כך בפסוקים שבאמת קיים, ואז יכינו מה שמביאים הביתה, צריך להכין. אומר רב צדוק ככה, יקשד, אבל אם הוא אומר, והיה ביום השישי, והיה משנה, ואז והכינו, שהרי ההכנה היה אחר שנמצא המן משנה ביום, בערב שבת, נכון? עד שלא עשיתי קניות, אין לי מה להכין, נכון? כאילו, עד שהקניות לא יגיעו מהסופר, עד שלא יהיה משנה, אז מה יש להכין? אך הפירוש לפי האמור, שעל ידי הכוונה וההכנה לכבוד שבת, על ידי זה היה משנה, שהיה המן של שבת משונה בריחו ובטעמו, כמו שאמרו במחילתא ובא ברש"י. אומר רב צדוק, ההכנה גורמת לזה שהריח והטוב היה משנה. בסדר? האיכות של המן והברכה תלויה בהכנה. אני חושבת שפספסתי איזה הערה בצ'אט שקפצה לי פה ולא קראתי אותה בגלל הזה, אז אפשר לכתוב משהו על הריח, אבל לא הספקתי לקרוא. אפשר לכתוב לי את זה, לכתוב שוב. שאני אקרא את זה, שנייה. הריח בשישי ואכילה בשבת מייצר ציפייה, אפילו קשה, תריחו ואל תאכלו. וואו, נכון.
נקודה מעניינת. זה אולי האתגר האמוני הגדול יותר, שזה לא רק שהיה, שאסור לאכול ויש ריח כזה טוב, נכון? ושוב, זה סיפור, על המן זה הייתה שאלה אמונית מאוד מאוד גדולה, אבל יש בזה קצת התמודדות שלנו כל יום שישי, נכון? לא, זה לשבת, ההוגה הזאת לשבת, נכון? הסלט, כל אחת והמתמים שלה וכולם מתקבצים במטבח, אפשר לטעום? לא, זה לשבת, נכון? זה נקודה מאוד מאוד חזקה זה אולי מדגיש את כבוד שבת יותר, כשיש כזה שפע וכזה ברכה, תודה על הרעיון, ודווקא אז אתה צריך להגיד זה לשבת. אז באמת, באמת אומר הפרי צדיק, רב צדוק הכהן מלובלין, הוא אומר, קודם כתוב, והכינו, ואחר כך לחם משני. כי ההכנה, ופה בעצם אנחנו גולשות ממש להכנה רוחנית, ההכנה מאפשרת, לזכות באוכל אחר בשבת. ובעצם המקורות הבאים שאנחנו נראה שבעצם אנחנו כל הזמן מדברים שההכנה, מי שתרח בערב שבת, זה לא רק הכנה פיזית, אלא זו גם הכנה רוחנית. אם מישהו רוצה לסיים את המנה הכפולה ביום שישי, מה מונע את זה ממנו? הוא יודע שאין בשבת. זה מה שימנע. הידיעה והאמונה, וזה לגמרי פרשיית אמונה, שבשבת לא יש, לא תמצאו בשדה. בשבת יש איזושהי עצירה. סטופ. אני לא יכולה, בסדר, בעולם שלנו, אני לא יכולה לקפוץ למכולת בשבת. אני צריכה שהכל יהיה מוכן מערב שבת. אני לא יכולה להזמין, וזה מה שימנע. זה מה שימנע את הלקיטה, את האכילה הכפולה בשבת. בואו נעבור רגע לבעל שם טוב. הבעל שם טוב בעצם, ובעקבותיו נראה עוד מקורות, חלק השלה שקודם לבעל שם טוב, אבל אחר כך עוד מקורות, שבעצם לוקחים את הרובד הזה כל הזמן של הכנה לשבת, ואומרים, ההכנה הפיזית לשבת, לעמוד במטבח ולבשל, או לא לנסוע נסיעות ארוכות, לא לצאת לטיולים ארוכים ביום שישי, לא להפיק אירועים מאוד גדולים ביום שישי, הם בעצם, זה בעצם פניות, לא רק טכנית לבישול, אלא גם פניות של איזושהי עבודת נפש. בסדר? וזה אתגר שהמקובלים, ובעקבותם החסידות התגרה אותנו, ונראה לי שאפשר קצת לצלול גם לצעד הזה, לשלב הזה. אומר הבעל שם טוב, על הפסוק, ממש על פרשת בשלח על הפסוק, והיה ביום השישי והכינו את אשר יביאו, שזה ממש, אמרתי, זה פסוק שהוא הפסוק שממנו נלמדים הלכות שבת. הרב הגדול, מורנו, הרב צבי בן הריבש, בנו של הבעל שם טוב, אמר לרבי פנחס מקאריץ, תלמיד הבעל שם טוב, שצריך, סליחה, האדם לעשות הכנות, שיוכל לקבל קדושת השבת. כלומר, אני צריכה לעשות הכנות לא רק כדי לאכול טוב בשבת, אלא גם כדי להצליח לקבל את קדושת השבת. כמו שאמר הכתוב, והכינו את אשר יביאו. בסדר, ההכנה, והכינו את אשר יביאו, ההכנה היא לא רק הכנה טכנית. והוא השיב לו, ואז אומר לו רבי פנחס מקאריץ, כי דבר שניתן מלמעלה, והאדם אינו יודע כלל איך ומה ייתנו לו, איך אפשר לאדם, להכין את עצמו אליו. איך בן אדם יכול להתכונן למתנה גדולה, לקדושה כזאת של השבת? עונה לו רבי פנחס, רק שצריך לשמור את עצמו מכל דבר. מה אני צריכה לעשות ביום שישי? להישמר מכל דבר. חשבתי על זה בשני רבדים. יכול להיות שברובד הפשוט זה להישמר מנזקים. ואולי זה מסביר למה לא לצאת לטרקים ארוכים ביום שישי. ולא לקחת ריסקים גדולים ביום שישי, אלא יום שישי בקטנה, נכון? מנצלים לטיול קטן, לארוחת בוקר קטנה, לא, זה לא יום לתוכניות ארוכות. נשמר מכל רע. אבל אולי לשמור את עצמו מכל דבר רע, הבעל שם טוב מדבר על איזושהי תשובה, על איזשהו תיקון של החיים שלי. משהו בתיקון הזה ביום שישי, זה איזושהי הכנה כדי שאני אוכל להגיע לשבת יותר טוב.
אני חוזרת קצת למה שאמרתי על המן, ונוסע לקחת את זה לרובד נוסף, אמרתי שהשבת חלילה הייתה יכולה להיות יום רע, לולי יום שישי. כלומר, שבת שאסור בו לבשל, כשמסתכלים על זה רגע בלי יום שישי, ואת אומרת, יום שאסור לך לבשל, אסור לך לעבוד, אסור לך לקטוף, אסור לך לקצור, אסור לך ללכת לקנות, אסור לך ואסור לך, זה עלול להיות יום מאוד רע, או במובן ה... במובן ה... שהקדוש ברוך הוא בכלל, שלא בורא את העולם, אולי אין, לא מתקיים שום דבר. והיום שישי שמגיע הוא היום שמאפשר לשבת הזאת להיות יום טוב, יום מבורך, יום שמח, כי יש לי את יום שישי שהוא, שאני מצווה בו להתכונן כמו שצריך לשבת. יש משהו בדברים של ה... של הבעל שם טוב, של רבי פנחס מקריץ, בתוך ספר הבעל שם טוב, שבעצם גם מבחינה פנימית אולי, בשביל שהשבת שלי תהיה שבת טובה, אני צריכה לעשות איזושהי הכנה. הוא קורא לזה לשמור את עצמו מכל דבר רע. כאילו להגיע באמת לאיזשהו תיקון. אולי במקורות הבאים, שנראה זה יהיה טיפה יותר, גם מאוד מעורפל, אני רוצה להשאיר את זה קצת מעורפל, כדי לא להכתיב את המחשבות שלי עליכן, אבל עוד פיתוח של הרעיון הזה, אני הבאתי את השלה, הוא כמובן קדום לבעל שם טוב, הבאתי לכם את השנים למטה, והשלה הקדוש הוא אחד הערוצים המרכזיים בעצם של העברת קבלת הארי לאירופה, אז זה לא, הוא לפני הבעל שם טוב, אבל הוא מביא את העיקרון אולי קצת מפותח יותר, בעצם הוא משווה, השוואה שהיא מאוד מעניינת, וכל אחד צריך לחשוב מה היא אומרת לגביו, של שישי ושבת, בהקבלה לעולם הזה ועולם הבא. בסדר? שזו השוואה מאוד מעניינת, תסתכל רגע על יום שישי כעולם הזה. על שבת שאנחנו אומרים, אין עולם הבא, אנחנו רגילים, אבל להסתכל רגע על יום שישי, מערב מזמינים כל מיני מטעמים, ההתעסקות הזאת בחומר הזה ביום שישי היא עולם הזה, ואז אולי קצת מסביר מה זה התיקון והתשובה שאנחנו צריכים לעשות לקראת שבת. בסדר? אז נקרא כמה דברים מהשלה ומהראשית חוכמה, שזה גם ספר קבלה ומוסר מהמאה ה-16, אחר כך נסיים באוהב ישראל. רב ישראל זה רבי האדמור מאפטה. בסדר? בסדר? יש לנו עוד כמה. אז השלב אומר כך. עניין יום השישי עם השבת, כי עניין העולם הזה עם העולם הבא. כי האדם מכין כל צורכיו מערב שבת לשבת. כי בשבת אסור להכין דבר. ולולא הכנתו מערב שבת, מה יאכל בשבת? אומר ככה, זה בדיוק כמו העולם הזה ועולם הבא. אם אתה לא בא מוכן לעולם הבא, מה יהיה לך בעולם הבא? וכן אמרו זל, מי שתרח בערב שבת, יאכל בשבת. וכן המכין תורה, מעשים טובים בעולם הזה, יאכל מתן שכרו בעולם הבא. ומי שלא הכין, מה יאכל? וכן אמרו זל, מי שלא תרח בערב שבת, מה יאכל בשבת? תגלגלי את הדף. כן, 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 סליחה, סליחה, סליחה. הייתי מרוכזת מדי בה. ולכך אמרו, מה יאכל? ולא אמרו, לא יאכל. עכשיו הוא שם דיוק מעניין. הוא אומר, חזל לא אומרים, מי ש... נכון, אמרנו, מי שתרח בערב שבת, יאכל בשבת, ומי שלא תרח בערב שבת, הגמרא אומרת, מאיכן יאכל, או מה יאכל בשבת. הוא לא אומר, לא יאכל. אומר, השלה, זה לא עונש. בסדר? אלא, כן נראה שהיה אפשר שיוכל, אלא שהיה אנשו שלא יוכל. אם היה כתוב לא יוכל, היינו חושבים שזה כאילו עונש. ובאומרה מה יוכל, רצו לומר, כי מן הנמנע הוא לאכול, אחר ששכרה של מצווה הוא המצווה, והוא לא הכינה אם כן מה יוכל. על כן יפשפש במעשה ויתעורר בתשובה ויתקן כל קלקול. כלומר, זה לא מעשה ופרס. זה לא, הכנתי עוגת אימה, יהיה לי עוגת אימה לשבת, אלא סיבה ותוצאה.
כמו שכר מצווה מצווה. מה זה שכר מצווה מצווה? זה להגיד שהשכר של המצווה זה עצם זה שקיימת מצווה. אותו דבר כאן הוא אומר, עצם זה שטרחת בשבת, בערב שבת זכית בשבת. בסדר? זה התוצאה, זה לא איזה עונש, כאילו לא יוכל, אלא עשית, קיבלת כזה. בסדר? ובאמת, אומר השלה, בעצם השבת באמת באמת תלויה בהכנה באופן פנימי. מה יוכל בשבת? זה באמת, זה מה שיהיה לך. תתכונן נכון לשבת, גם מבחינה פנימית, נכון? הוא אומר, תפשפש במעשיו, והתעורר בתשובה, והתעקן כל קלקול, כל מיני תיקונים שאנחנו עושים. ככה נגיע יותר מתוקנים ונוכל לחוות את חוויית השבת. בסדר? כמו עולם הזה ועולם הבא. בסדר? גם בעולם הזה, סתם, ההשוואה הזאת, עוד, נקרא את הראשית חוכמה, ואז נדבר עוד על ההשוואה הזאת. אני רוצה לעבור לראשית חוכמה, שזה באמת עוד ספר קבלה ומוסר פחות מוכר מהמאה ה-16, מצפת וחברון, והוא אומר את זה בצורה מאוד ברורה, לא פשוטה ליישום, אבל ברורה. כמו שבגשמי יתקן ומקדש מנה יפה לשבת, כן יתקן נפשו שתשרה עליה קדושת שבת. והטעם, כי השבת הוא דוגמת עולם הבא. וכמו שדמוז על העולם הזה והעולם הבא לערב שבת ושבת, ושאמרו מי שטרח בערב שבת יוכל בשבת. אבל מי שלא טרח בערב שבת, מה יוכל בשבת? וכן אמרו במחילתא, כי אני השם מקדשכם אמר, וזה לשונו, כי אני השם מקדשכם לעולם הבא, כגון קדושת שבת בעולם הזה. נמצאנו למדים, שהוא מעין קדושת העולם הבא, וכן הוא אומר, מזמור שיר ליום השבת, לעולם שכולו שבת. אני מדלגת, וכן ראוי שיומר אדם בליבו, אחר שיתקן צורכי שבת מאכילה ושתייה, ומה תיקנתי לעולם שכולו שבת? בסדר? אוקיי, בישלתי, האוכל מוכן, ועכשיו השאלה, מה תיקנתי לעולם שכולו שבת? לא רק מה, תיקנתי הכוונה, הכנתי. הכנתי לרובד הפיזי. מה הכנתי לרובד של יום שכולו שבת? לכן ראוי, ופה יש ממש הדרכה קבלית מוסרית מהמאה ה-16, שביום ואב יתבודד מקצת היום, לפשפש במה שעשה בששת הימים, כדי שישוב בתשובה. ובזה הימים יכללו בנקודה האמצעית, שהוא השבת, ונשמתו תהיה נאה. ועל ידי כוונת התפילה ואיבריו נעים ומתוקנים, על ידי ערעור תשובה לפחות, תהיה בזה הכנה שתשרה בו תוספת הנשמה. אומר הראשית חוכמה, בשביל לזכות באיזה תוספת הנשמה ושבת, חייבים לעבור איזשהו תהליך פנימי. וזה אתגר ביום שישי, כשיש כזה לחץ ואומס, והמון המון הכנות גשמיות. לזכור שצריך גם להיות טובים ביום השישי הזה, אני מרגישה שזה, לא יודעת, ראשון עוד חמישי, סבבה, אני אהיה בנחת. אבל יום שישי, זה האתגר הגדול. להכין את עצמנו גם מבחינה גשמית וגם מבחינה רוחנית. לפני שנעבור לאוהב ישראל, אני רוצה ככה להגיד עוד, לחדד עוד איזושהי נקודה, מה הרעיון הזה ששבת היא בחינת עולם הבא, ושישי זה בחינת עולם הזה. הצורה הפשוטה זה גשמי ורוחני, נכון? כמו שהעולם הזה הוא עולם גשמי, והעולם הבא שאנחנו לא יודעים מהו, אנחנו יודעים שהוא עולם רק של רוח, עולם של נשמה, אז יש את המימד הזה קצת בשישי ובשבת. נכון שבשבת יש גם עולם גשמי, ודיברנו על עונג שבת, וצריך לאכול, וצריך לשתות, וצריך להתעסק גם בעולם גשמי, אבל יש מימד שהוא פחות גשמי בשבת. האדם העובד ועסוק בעבודה שלו כל השבוע, לא עובד בשבת, האדם המכין והמבשל והקוצר, ויש מנוחת הגוף בשבת. ומהבחינה הזאת, זה השוואה אחת. אנחנו בעולם הזה, אנחנו עומלים ועומלים מבחינת גוף, ובשבת לא. הרעיון השני שראינו בהקבלה זה התיקון והתשובה. כלומר, בשביל לזכות בשבת, צריך לעבור איזשהו תהליך של תיקון, וזה גם הרעיון תמיד של העולם הזה ועולם הבא. בעולם הזה יש מימד של הכנה מבחינת תיקון ותשובה, כדי להגיע נקיים יותר לעולם הבא.
והנקודה השלישית שראינו פה, הייתי קוראת לזה סיבה ותוצאה אולי. כלומר, יש קשר הימננטי באיך היית ביום שישי לאיך תהיה בשבת. אם התכוננת, אם פינית, אם ייחסת לאיזו חשיבות, לא יודעת, הרבה פעמים בחופשות, בטיולים, אנחנו אומרים, וואלה, נו, יש עוד את יום שישי, בוא ננצל, נעשה עוד מלא מלא דברים, ואז אתה מגיע כזה לשבת, ולהבין שזה הכנה, שיש קשר בין איך היית בעולם הזה לאיך תהיה בעולם הבא, או איך היית ביום שישי לאיך תהיה בשבת, זה נראה לי ההשוואה הזאת גם באבן למדת אותנו. שאם אני אתפנה לזה, או אתבונן, או אתכונן לשבת, או אלמד משהו לשבת, או אחשוב על, או עבור עם עצמי איזשהו תהליך, אקרא משהו לכבוד שבת, אני אגיע אחרת, סעודת השבת שלי תראה אחרת. תראה אחרת אם אני כאילו רק מוטשת מהבישולים, או שהספקתי, וואו, לעבור על פרשת שבוע. אז אני חושבת שהמשל הזה נותן לנו כמה דברים יפים. ונסיים בדברי האוהב ישראל, שבעצם אומרת את הדברים שראינו בחסידות. אחר כך ננסה לחבר את זה אולי להלכה בהתחלה. הוא טיפה ארוך, ניסיתי לקצר, אבל אני חושבת שאחרי הדברים שראינו, הוא יהיה עוד, יהיה ברור יותר. אני חושבת שהוא מוסיף משהו שהיה לי חסר במקורות עד עכשיו, הוא מדבר על איזושהי תשוקה. ויום שישי כיום שאני מחכה כבר לשבת, ודיברנו על הריח, ומי שכתבה, נכון, הריח והשפע של יום שישי, שאתה אומרים לך, חכה רגע, תתגבר, אל תאכל הכל, תשמור מנה אחת של המן לשבת, יוצרת אולי איזושהי תשוקה. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, מתנה טובה, בסדר? יש לי בבית גנזי, הוא שבת שמה, נכון? המדרש מוכר שהמתנה היא שבת, השבת היא מתנה. הוא בוודאי המתנה טובה של שבת. רוצה לומר, מה הכוונה? האור והקדושה העצומה אשר יורד מלמעלה לתוך ליבות בני האדם ביום שבת קודש. יש משהו, איזושהי קדושה שיורדת ממש לתוך הלב שלנו בשבת. והוא רוח קדושה, שכליים חדשים, אשר האיש הישראלי משיג אז, אנחנו יכולים להגיע להשיג משהו בשבת. וחיות רוחניות הבא מעולם עליון, מעולם שכולו שבת, וכולו תענוג. והוא בבית גנזי המלך מלכו של עולם, ובחינה גבוה נקרא אל חי, אשר ביום השבת נפתח עולם רבות שבו גנזי חיים. ועם כל זה, באמת ראוי, ונכון, לכל איש משכיל ונבון, לשום הליבו, כלומר לשים לב, ולצפות ולייחל כל ימי החול להיות משומרי שבת. זאת אומרת, קודם כל, יש לנו, אנחנו מקבלים איזושהי מתנה, שתגיע מחר בערב בעזרת השם. ומה הדבר הכי הכי פשוט שאנחנו צריכים זה לייחל. הכנה לשבת היא לרצות, לקוות. ולהתלהב מאוד, אני אחרי השלוש נקודות, ולהתלהב מאוד מתי יגיע יום השבת קודש, נכון? מתי כבר זה יגיע? ולהיות מקווה ונחשף ומשתוקק למתנה חמודה הזו. אולי הריח הטוב של ההוגה זה רק כדי לעורר בנו את הרצון כבר, שיהיה אפשר כבר לטעום ממנה, נכון? זו הגנוזה הבאה ביום השבת, השפעת הקדושה והשגת הרוחני הנשפע מלמעלה על כל אחד ואחד מזרע ישראל, לפי ערך השגתו ומדרגתו שיוכל לקבל. כי בוודאי, ביי, צריך, הכנה רבה, כל וב ימי המעשה, הורדתי אחרי זה, כל ששת ימי המעשה, שמזה יושפע, על קדושת שבת שיושפע מלמעלה, וכפי הכנתו במחשבה, בדיבור ובמעשה, זה נשפט חשוב, כמו כן תהיה השגתו כנודע לכל מביני מדע, כמה שאתה תתכונן, ככה תשיג יותר. יש לנו, קצת מדברים על כלים ואורות בחסידות. אנחנו צריכים ליצור את הכלים כדי לקבל את האורות. אז הכנת הכלים זה ביום שישי, האורות זה בשבת, אבל בלי כלי, איך אני אקבל שפע? אז אני צריכה להתכונן נפשי ופיזית בשביל לזכות באור הזה. וכמו שפיזית אני צריכה לבשל בשביל שיהיה לי אוכל טוב בשבת, כי בשבת הכל נעצר, אז ככה בשביל לחוות חוויה רוחנית בשבת, אני צריכה ליצור את הכלי. וכמו שאמר הכתוב, והכינו את אשר יביאו, והיינו שהאדם צריך לתרוח את עצמו כל ימי החול, כדי שיהיה לו מה בשבת.
כי אף אם יכין האדם את עצמי, בכל מיני הכנות שבעולם, מכל מקום, אינו ראוי לקדושה העליונה הנפלאה הזו שמשפיע לו השם יתברך ביום שבת קודש, זולת למתנת חינם מחשב. ואחרי כל ההכנות, אנחנו צריכים לזכור שזו מתנה. ועם כל זה צריך הכנה גם להכשיר את עצמו, שיהיה לו בית קיבול וכוח לקבל ולהכיל שפע מתנה טובה וחמודה הזו. הרבה פעמים אני אומרת, סביב נושא המתנות והכלים, נכון, את רוצה לתת מתנה, ואת יכולה לקנות מתנה מאוד גדולה ומאוד יפה, אבל אם הם גרים בקרוון קטן, כאילו, תודה, אין צורך, כאילו. אני זוכרת את זה פעם, ארון שלי קנו את זה משהו, כאילו, ארבי, זה מהנן, אבל תשמרו אצלכם עד שנרחיב את הבית. יש, בשביל לקבל מתנה, צריך להרחיב את הבית, צריך לפתוח את הלב, לפתוח את הראש, לפתוח את הנפש ואת הרגש, באמת בשביל שנוכל להצליח להגיע לשבת ככה. אז אבל מה שהוא מוסיף פה, המשתוקק למתנה חמודה. איך אני מתכונן, איך אני מרחיב את הלב, ההשתוקקות, הרצון ששבת תגיע, רצון לקבל את השפע הזה, זה מרחיב את הלב, זה מה שמוסיף עוד חדר בבית כדי לקבל את המתנה. זה מאפשר לשפע להיכנס. בשביל איך להיות כלי לקבל קדושה, לרצות, להשתוקק. אם אני חוזרת להלכה, ובזה אנחנו מסיימות, אז ההלכה שפתחנו בה בעצם לא ללכת לטיולים ארוכים בשבת, ולא לערוך סעודות ארוכות, זה ביטוי בעצם לזה שלא רק הבישולים לשבת חשובים, אלא יום שישי צריך להיות בעצם כבר חלק משבת. אני צריכה, הייתי קוראת לזה אולי איזה תוספת שבת, אנחנו נדבר על דין תוספת שבת, אז זה לא תוספת שבת, אבל זה מעין תוספת שבת, כאילו משהו בעצם שהשבת תלויה לגמרי ביום שישי של זה. יש להימנע מכל מיני דברים לשבת, כדי להיות פנויים לקבל את השבת. ואולי יום שישי זה בדיוק ההפך משבת, יום שישי זה יום של עשייה ועשייה ועשייה, ושבת זה יום של עצירה מעשייה ואפשרות לקבל. אבל אין לי עצירה בלי עשייה, אין לי סטופ בלי תנועה. אני צריכה את התנועה קודם, ואני צריכה להתפנות לתנועה הזאת, אני צריכה לא ללכת לטיולים ארוכים שמונעים ממני את ההכנה לשבת, לא להפיק דברים שמונעים ממני, אני צריכה להיות באיזושהי תנועת הכנה נפשית ופיזית, שיהיה אוכל טוב, שיהיה ריח טוב, בשביל שנוכל לראות שהשם נותן לנו את יום השבת, שהשבת היא שלנו. תודה על ניחוח השבת, אפרת. תודה לכן שאתן פה. אז שתהיה שבת שלום, ואני אוסיף עכשיו הערה נוספת, לא רק שתהיה שבת שלום, שיהיה גם יום שישי טוב, מוכן, למרות שהוא קצר, ואותי הוא מאוד מלחיץ, אני יכולה להגיד לכם שכל לפני יומיים חלמתי על הלחץ הזה של יום שישי, למרות שהוא יהיה קצר, שהוא יהיה טוב, אולי צריך להתחיל אותו כבר בחמישי בערב ללחוצות, ושהוא יהיה אבל מבורך, שהוא יאפשר לנו באמת להגיע לשבת גם עם שפע גשמי וגם עם שפע רוחני. אז שישי טוב ושבת שלום, ותודה לכן שהייתם מבעד למסך. סליחה להפרעה באמצע, תתראות. תודה רבה. תודה רבה, בת שבע. אנחנו נשמח שכולם יצטרפו אלינו וירשמו, עכשיו בעצם נגמר השבועיים חינם, וכל מי שרוצה להמשיך מאוד נשמח ולהירשם במשרד בשביל לקבל את הלינק לשבועות הבאים. ואנחנו נמשיך בעזרת השם ב-10 ו-20 עם שיעור של הרב עוזיאל. תודה רבה. תודה רבה ושבת.